אז ערב טוב שלום ברוכים הבאים לכל הקהל המכובד והנפלא הזה שבאמת פוקד את הסדרה שלנו זה כבר כמה מפגשים אנחנו היום אני בתפקיד יושבת הראש של הפאנל המכובד הזה אבל אני רוצה להקדים ולומר כמה מילים על, גם כמי שהייתה אמונה על הסדרה הזאת בכלל אז אני רוצה קודם כל להודות מעל הבמה הזאת לשותפות היקרות שלי ענת רכס אה, מדעת אה, המקום ושולמית לרון ראש תחום פעילות לציבור ממכון בן ליר וכן אה, עמיתי פרופסור יחמיאל כהן ופרופסור אמנון רז קרקוצקין אה, בלעדיהם בעצם לא היינו יכולים להיות כאן ליהנות מן המפגשים ומן ההרצאות הנהדרות שהיו עד כה אז שמי צמר תודה רבה בעתיד. ויהיו בעתיד <laughs> אה, אז אני צמרת דוקטור צמרת לוי דפני מנהלת הפורום לחוקרי טורקיה במכון בן ליר זה פורום שהוקם לפני מספר שנים על ידי דוקטור ענת לפידות פירילה ומאז הוא בעצם ממשיך בפורמטים שונים ובבדימות שונות והמטרה המרכזית שלו זה בעצם לעודד מחקר אקדמי מעמיק על טורקיה, מחקר עומק על אחת המדינות, אחת השחקניות החשובות כאן במזרח התיכון, אלא שבאורח פלא היא בעצם לא זוכה לתשומת לב מחקרית אקדמית, היא כן זוכה לתשומת לב ציבורית בישראל, אבל לא מחקרית. אז הפורום שלנו מאגד תחתיו חוקרים צעירים ובכירים שנפגשים אחת למספר שבועות, מתדיינים אודות המחקר שלהם, הפורום שלנו מארגן סדנאות ומחקר וכנסים אקדמיים, סדנאות מחקר וכנסים אקדמיים בנושא, אבל גם יוזם פעילויות, פעילויות פתוחות לציבור הרחב, כמו למשל השבוע הזה שהיינו שותפים עם דעת המקום, ושבוע קולנוע טורקי ש... שיזמנו בסינמטק תל אביב ובסינמטקים השונים ברחבי הארץ, והשנה יתקיים בפעם השנייה בחודש יוני אז uh, מי, שזה, מי שזה מעניין אותו בהחלט יש למה לחכות. אז היום כינסנו עבורכם פאנל uh, מרתק שקראנו לו בשם המרחב הכורדי בטורקיה ובעצם אפשר לומר שהאזור הגיאוגרפי שמזוהה יותר מכל עם המרחב הכורדי הוא כמובן דרום מזרח טורקיה שם מרוכזות מן הסתם אוכלוסיות כורדיות רבות לצד קבוצות אחורות יש לומר אבל זהו אזור שסבל במשך שנים רבות ליחס של התעלמות, ליחס של הזנחה גדולה מאוד ואפילו לעוינות גדולה מצד המדינה הטורקית התעלמות מהמרכיב האתני הזהותי השונה של הכורדים, הזנחה בעניין של אחריות אזרחית כלפי האזרחים באזורים האלה, למשל הקצאת משאבים מאוד נמוכה ועוינות כלפי אוכלוסייה שזוהתה במשך שנים רבות כאוכלוסייה עוינת, כתומכת של הפקק, כתומכת טרור. בקיצור אפשר להגיד בעצם החצר האחורית של טורקיה. בשנים האחרונות, במיוחד בשני העשורים האחרונים, הנוכחות, של הזה... הנוכחות והזהות של השפה והתרבות הכורדית במדינה עברו שינויים משמעותיים. כשאמרנו בשנים האחרונות הכוונה באמת לעשורים האחרונים וכשמדברים על המרחב הכורדי אז אנחנו כעת לא מדברים רק על מרחב גיאוגרפי אלא אנחנו מדברים על מרחב חברתי על מרחב תרבותי על מרחב שפתי שבעצם כבר הרבה יותר נוכח במדינה הטורקית שמתמזג הרבה פעמים עם מרחבים אחרים ומקשה קצת יותר על הדיכוטומיות האלה ועל ההגדרות הברורות אז אני רוצה לפתוח את הפאנל שלנו ובעצם להזמין את ראשון הדוברים את עידן בריר עידן בריר, אני רוצה להציג את עידן, עידן בריר הוא עמית מחקר בפורום לחשיבה אזורית שעוסק בקהילה היזידית, בכורדים וכורדיסטן ובעיראק, עידן מלמד בחוגים למזרח תיכון ולפוליטיקה וממשל באוניברסיטת בן גוריון בנגב, הוא מתרגם מערבית, טורקית ופורטוגזית, ובהרצאה שלו היום הוא בעצם ידון בקהילה הכורדית בטורקיה שעוברת בשנים האחרונות תמורות דרמטיות הן ביחס לתמורות שעוברים הכורדים בכל מדינות הלאום והשכנות, והן ביחס לתמורה שעוברת המערכת הפוליטית הטורקית. הרצאתו היום: הכורדים בטורקיה בין כורדיות לאסלאם בין כורדית קורדי, לטורקית עידן בריר בבקשה אז אני רוצה להתחיל ברשותכם דבר ראשון בתודות כמובן על ההזמנה ועל ה... על הכבוד להיות פה ואני נורא לא שמח שיש הרבה אנשים זה באמת ה, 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 המרחב בכלל טורקיה והמרחב הכורדי בטורקיה הם, הם קצת כאלה כמו שצמרת אמרה מרחבים שנותרו קצת בערפל וממעטים להתייחס אליהם מתייחסים אליהם בעיקר בעיתות סקנדלים ו, ומאוד נחמד שיש קהל שמתעניין באזור הזה ועוד בדארק סייד בצד האפל אם תרצו של, של טורקיה הצד שפחות מדברים עליו שפחות מגיע לחדשות אל אלא באמת במקרים של סקנדלים ואני מאוד מאוד שמח ומודה על ההזדמנות להיות פה. אני רוצה להתחיל בכמה הבהרות שהן בעצם, מכיוון שזה הזמן מאוד קצר והמלאכה וה מאוד מרובה, אני מכסה את הצד הכביכול הכ פוליטי, לשוני, חברתי נאמר, של הסוגיה הכורדית בטורקיה ואני רוצה להתחיל בכמה הבהרות אבל כמה הבהרות האלה הן כבר בעצם הפתח שמכניס אותנו ישירות לתוך הנושא הטענה שלי כפי שצמרת אמרה בכותרת שנתתי להרצאה של היום היא שהכורדים הם לא בדיוק כורדים או לא בדיוק הכורדים יותר שאי אפשר לדבר על זירה מונוליטית על זירה אחידה שאין בה הבדלים ואני רוצה ללכת רגע מהמקרו אל המיקרו במקום הזה אנחנו, אני לא צריך לשכנע אף אחד אבל אני בכל זאת חושב שיש טעם לומר בקול רם נוהגים בארץ במערב בכלל אולי מתוך איזושהי עמדה של אמפתיה או אפילו סימפתיה לאובדן של החלום הכורדי חלום הדורות הכורדי של מדינה כורדית עצמאית אולי מתוך אמפתיה כזאת נוטים בדרך כלל להתייחס אל הכורדים בכל מקום כאל כורדים אני מתחיל במפה הזאת כדי לעשות זום אין מתוך המרחב הגדול אז הכורדים אתם יודעים לפני מאה שנה נחתכו בין ארבע לפחות ארבע יש אומרים יותר מארבע מדינות לאום יש הרי גם בקווקז כורדים Uh, ובעצם היום הם נחלקים בין ארבע מדינות לאום זאת אומרת כורדיסטן היא סכמטית מאוד מאוד בקווים מאוד מאוד כלליים הנקודות הצהובות שאתם רואות, רואים uh, מקושקשות על המפה באמצע בדיוק בתווך שבין איראן עיראק סוריה וטורקיה זאת בעצם כורדיסטן הגדולה שהיא מדינה לא קיימת היא מדינה תיאורטית כן היא חלום uh, ומכיוון שמאה שנה חלפו uh, מאז שהחלום הזה נגוז מאז בעצם חלוקת המרחב אחרי מלחמת העולם הראשונה אני טוען שהיום בעצם אין הכורדים, יש כורדים בכל מדינה ומדינה והכורדים האלה גם אם הם חולקים איזשהו חלום ארוך טווח משותף בסופו של דבר הם פועלים במסגרות או במסגרת אילוצים בתוך מדינות הלאום שהם פועלים בתוכם וברבות מאה השנים שחלפו אני לא חושב שאפשר עוד לדבר על הכורדים בייחוד לאור העובדה שחלק מהכוחות הלאומיים הכורדים שפועלים בכל אחד מהמרחבים האלה Uh, במקרים מסוימים uh, עוין ובמקרים uh, בודדים הייתי אומר אפילו אויב לכוחות כורדים אחרים uh, במרחבים, בין המרחבים עצמם uh, ובתוך כל מרחב uh, בינו לבין עצמו יש עוינויות ואיבות uh, רבות מספור בתוך הזירה הכורדית uh, ולכן כבר אי אפשר לדבר על הזירה הכורדית אלא הרבה זירות כורדיות בתוך מדינות לאום אז זה דבר אחד uh, שחשוב לומר עכשיו אם אנחנו ממשיכים הלאה לגבי טורקיה הנה מפה שמאוד מטעה, צמרת אמרה את זה בפתיחה שלה ואני חושב שכדאי בכל זאת להגיד את זה עכשיו למרות שלכאורה זה ידוע ומעין common knowledge כזה משהו שידוע להמונים באמת האזורים המזוהים ביותר שמקובל ביותר להתייחס אליהם כאל כורדיסטן הטורקית הם אזורי מזרח, דרום מזרח, קצת מרכז אנטוליה, מרכז טורקיה של ימינו, אתם יכולים לראות את הכתמים הירוקים, אלו האזורים בתוך טורקיה המודרנית שיש בהם רוב כורדי. אה, אה, עם זאת, המפה הזאת והאמירה הזאת שדרום מזרח אנטוליה אה, הם המולדת הכורדית בטורקיה, הם האזורים הקלאסיים הכורדים בטורקיה, מחמיצה עובדה אחת, איפה העיר הגדולה ביותר הכורדית בטורקיה היום? דייר בקיר? איסטנבול. איסטנבול ששליש רבע מתושביה קשה לומר כי לא תמיד קל לאפיין אותם יש כאלה שאומרים פחות יש כאלה שאומרים יותר זה לא כל כך חשוב כמה מיליונים טובים מסך 15 מיליון האנשים שמאכלסים את העיר הזאת הם כורדים ובעצם זאת העיר לא רק הכי גדולה בכורדיסטן הטורקית זאת העיר הכורדית הגדולה בעולם קצת אולי כמו שניו יורק היא העיר היהודית הגדולה בעולם נכון אז איסטנבול רחוקה מאוד מהמרחב הזה ועדיין היא חלק בלתי נפרד ממנו היא חשובה בכל מכל בחינה מבחינה לשונית מבחינה פוליטית מבחינה חברתית ולהתעלם ממנה משום שמקובל לראות במזרח אנטוליה או בדרום מזרח אנטוליה המרחב הכורדי זה קצת מטעה. עוד הבהרה שאני רוצה לעשות ואני לא חושש מגלישות קטנות בהבהרות האלה כי זה בעצם כל מה שאני רוצה לומר חשוב מאוד להיות מדויקים במה זה להיות כורדי בתוך טורקיה. להיות כורדי בטורקיה היום ב-2019 זה דבר מאוד מורכב וגם מאוד שונה ממה זה להיות כורדי בטורקיה ב-1919 או ב-1959 או ב-1989 זה מאוד מאוד שונה זה השתנה עם השנים ואני חושב שבחינה יש בוא נגיד שיש כמה פריזמות להסתכל על זה כמה בחינות שצריך לעשות כדי להגיד מה זה כורדי בכלל אפשר לעשות את הבחינה הלשונית אתם יכולים לראות פה הכתמים הירוקים זה המקומות שבהם רוב התושבים דוברים את השפה הכורדית למעשה קורמנג'י הכורדי בדיאלקט הצפוני יש דיאלקטים אחרים דרומיים בעיראק ובאיראן ומעט מאוד בסוריה ויש את הדיאלקט ה, או אם אתם רוצים את האח החורג של הדיאלקטים שגם הוא מדובר בתוך טורקיה וזה אתם יכולים לראות הכתמים הכחולים האם <עמים>, אני יכול להצביע לכם על זה? הכתמים הכחולים האלה זה בעצם דיאלקט קצת נפרד מהשפה הכורדית שנקרא זאזר זאזקי <אז> והוא גם מדובר במספרים די גדולים במרכז מזרח, מרכז אנטוליה, זה uh, התמונה, מי שמדבר את השפות האלה הוא כורדי לכאורה, אלא מה אם אנחנו הולכים עוד קדימה ומסתכלים על תוצאות הבחירות ב-2015 לדוגמה, טוב התהפך לי שם אני מתנצל, התהפכו לי במעברים בין מחשבים מתהפכים כל מיני אותיות ספרות מתהפכות להן ומהתלות בנו אם מסתכלים על דפוסי ההצבעה אנחנו יכולים לראות תנו לי לדפדף אחד אחורה תסתכלו שהמרחב שבו מדברים כורדית הוא קרוב אבל לא בדיוק המרחב שבו מצביעים כורדית אתם רואים פה את דפוסי ההצבעה ב-2015 ואם תרצו לראות 2015 זה היה ימי הפריחה של המפלגה הכורדית החדשה אני מיד אדבר בזמן שיישאר לי על כמה ניואנסים קטנים שחשובים לגבי המפלגה הזאת ה-HDP מפלגת העמים הדמוקרטית המפלגה החדשה שסחפה ב-2015 את המרחב הכורדי אתם יכולים לראות שלא רק המרחב הכורדי אלא אפילו אזורים שהם מקובל, מקובל יותר לראות בהם כמרחבים טורקיים במזרח אנטוליה ו, או בצפון מזרח אנטוליה גם הם הצביעו ל-HDP ואתם יכולים לראות שעוד כל מיני מקומות קצת מפוזרים כולל באיסטנבול הצבעה די מרשימה ל-HDP, אגב לא רק אצל כורדים גם אצל קהילות להט"ביות קהילות ליברליות שמאלנים מרקסיסטים כל מיני קבוצות בתוך הטורקים כן לא כורדים שהצביעו עליהם כהצבעת מחאה או כהצבעת הזדהות עם מיעוטים וכולי וכולי אלא מה ב-2018 אתם רואים שהמפה קצת משתנה הבאתי את המפות הכי סכמטיות המפות האלה לא אומרות בעצם כלום זה קצת בלוף אבל הן טובות לצורך ההמחשה כי הן מראות בכתמים יפים את, את מה שאני רוצה לומר בעצם ב-2015 באמת היו, הייתה שיא ההצבעה על המפלגה הכורדית הזאת hdp ואתם יכולים לראות שב-2018 מה זה להיות כורדי אלקטורלית השתנה כבר כלומר ההגדרה של כורדי מבחינה אלקטורלית משתנה כשם שהיא שונה מההגדרה של מה זה כורדי מבחינה לשונית. עכשיו אפשר לחשוב על עוד אה, חיתוכים כאלה, אה, לדוגמה אה, הצטרפות לתנועה הלאומית הכורדית, פעילות למען הלאום הכורדי, לדוגמה דרך ה-PKK, יש כאלה שאומרים היום ה-HDP, הפעילות החדשה, אני הבטחתי לכם שאני אדבר על הניואנסים של ה-PKK והמפלגה הזאת ואני מבטיח שזה יהיה בדיוק בעוד שתי דקות או משהו כזה, כמה זמן עוד יש לי? יש לי? באתי לחוץ וממהר ואני עכשיו נרגע לי פתאום אז, אז אני רוצה מה שאני רוצה לטעון בהקדמות הארוכות שלי זה שחשוב מאוד להגדיר מה זה כורדי כי כורדי זה הרבה דברים קצת אם אתם רוצים כמו מה זה יהודי זה יהודי זה הרבה דברים בהרבה זמנים ובהרבה מקומות אז צריך להיות מאוד מאוד מדויקים כשאני מדבר על כורדים בפוליטיקה אז אני מדבר על כורדי מבחינה אלקטורלית כשאני מדבר על כורדים מבחינה לשונית אז אני מדבר על כורדים שמשתמשים בשפה הכורדית אבל גם פה אם רוצים אפשר לרדת עוד קומה ולהגיד יש כורדים שמשתמשים בשפה הכורדית וטורקיה אולי מובילה בזה אפשר להגיד שכורדיסטן העיראקית מובילה בזה יותר כי היא קצת יותר מתקדמת מבחינת אוטונומיה או קצת, קצת הרבה תלוי איך מסתכלים על זה אבל בטורקיה האחיזה של השפות הכורדיות במסגרת בוא נגיד בדלת האמות של, של אדם בתוך ביתו היא אחיזה מאוד מאוד רחבה מעטים יחסית ביחס לאזורים אחרים של כורדיסטן מעטים יחסית האזרחים הכורדים בטורקיה שאינם דוברים את השפה כשפת אם או כשפה שנרכשה מהר מאוד במהלך החיים ואני אומר שנרכשה מהר מאוד כי אתם זוכרים ששפת ההוראה בטורקיה לפחות עד השנים האחרונות שזה מתחיל קצת להשתנות ממש בצעדי ננס רגל חזקה של המדינה הטורקית עם כל הפיקוח ועם כל הצנזורה ועם כל האינדוקטרינציה זה משתנה אבל לא בהכרח לפי טעמם של הכורדים אבל שוב רוב האזרחים הכורדים בטורקיה מדברים את השפה הכורדית כמה מהם משתמשים בה ביומיום זאת שאלה טובה כי הרבה מאוד מהתקשורת היומיומית גם בתוך האזורים הכורדים נעשית בשפה הטורקית בוודאי כל התקשורת עם מוסדות המנהל הדברים האלה הם מאוד מאוד נזילים ולכן ההגדרה של כורדי בטורקיה היא הגדרה שצריך להיות מאוד מאוד מדויק אתם רואים שהיא נחתכת להרבה דברים, היא משתנה לאורך זמן בין 2015 ל-2018, טווח זמן יחסית קצר, הדברים האלה הם מאוד מאוד נזילים והם כפופים להרבה לחצים, להרבה השפעות חיצוניות, הרבה השפעות פנימיות, אני אדבר עוד רגע אחד על המתקפה הטורקית, המתקפה בשדה הקרב, כן, ששדה הקרב הוא הערים הכורדיות במזרח אנטוליה, הדברים האלה משפיעים, כלומר היחסים, או החוזה שבין האזרח הכורדי לבין המדינה הטורקית הם דברים מאוד נזילים, יש להם, היו להם ימים טובים יותר, מעט אומנם, אבל היו ימים טובים יותר, היו להם ימים טובים פחות, הרבה יותר מאלה, מהסוג הזה, אבל הם דברים שכל הזמן מתעצבים ומתנסחים מחדש, וזה דבר מעניין מאוד. ועכשיו לעצם העניין אני רוצה להגיד עוד משהו. חלק גדול מהכורדים, ופה באמת שאין לנו מספרים כי זה, המספרים האלה הם כפופים מאוד לפרופגנדה ול... זה דברים, המספרים האלה הם מאוד פוליטיסייזד, אני לא יודע איך להגיד, הם, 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 הם טעונים פוליטית ולכן משומשים או משתמשים בהם בזירה הציבורית אה, ל, ל, לטענת טענות פוליטיות, אבל אם כבר מדברים על בחירות באזורים הכורדים, אי אפשר להתעלם, הבחירות, אני כמובן אומר, הדפה, המפלגה הכורדית זכתה בהם באזורים הכורדים, או ברוב האזורים הכורדים ברוב מסוים, גדול יותר או גדול פחות, אי אפשר להתעלם מזה שברוב האזורים הכורדים בין רבע לבין רוב כזה או אחר גם אם באזורים מועטים יחסית זכתה המפלגה של ארדואן מי שנחשב השטן האויב הזולל הכורדים האולטימטיבי המפלגה של ארדואן האקפ"א זכתה ובאופן סיסטמטי לא באופן חד פעמי גם ב-2015 גם ב-2018 במספרים די נכבדים לא מספרים שאפשר להתעלם מהם בתוך האזורים הכורדים. האזורים הכורדים לא רק בטורקיה, אולי בראש ובראשונה בעיראק אבל גם בסוריה גם באיראן וגם בטורקיה, ניכרת בהם בשנים האחרונות מגמה של אסלאמיזציה. אנחנו רואים את זה בכורדיסטן העיראקית זה אולי המקרה הקיצוני ביותר אבל למשל דאעש אני אומר פה בהערת סוגריים כשבדקנו את מספרי המצטרפים לדאעש הקבוצה האתנית השנייה אחרי הערבים תאמינו לא היו כורדים. עכשיו המגמה הזאת לא רק אני לא מדבר רק על סלפים אלא גם בכלל על איסלאמיזציה על, על חזרה למסורת אם אתם רוצים. בטורקיה המגמה הזאת מאוד בולטת. חלק גדול מהכורדים היום אפרופו איך מגדירים כורדים מגדירים את עצמם קודם כל כמוסלמים. כמוסלמים אדוקים וחשובה להם סליחה ההצבעה למפלגה של ארדואן לאכפ עוד לפני שחשוב להם המיצוי של העניין הלאומי או החתירה לאוטונומיה, עצמאות, כורדיסטן הגדולה, חלומות לאומיים כאלה. הסיפור הדתי מדבר אליהם הרבה יותר מאשר הסיפור הלאומי הכורדי וזו לא מגמה שאפשר להתעלם ממנה. יש לה הרבה השלכות בחיי היום יום ויש לה גם השלכות על הגדרת מיהו כורדי ומהו כורדי מה המטען שמגולם באמירה אני כורדי. אז ההצבעה הזאת לאכפ היא מצד אחד משקפת לנו את האסלאמיזציה אבל מצד שני אם אתם רוצים, היא משקפת לנו איזושהי מגמה חדשה בטורקיה, בטורקיה הכורדית אם אתם רוצים, או באזורים הכורדים של טורקיה, מגמה חדשה של ניסיון להשתלב בחוזה הזה שבין האזרח לבין המדינה בטורקיה, שלא על בסיס לאומי אלא על בסיס דתי, כלומר לעקוף את הפרובלמטיקה הדתית, הלאומית סליחה, לעקוף את העוינות הלכאורה מובנית שיש בין האזרח הכורדי לבין המדינה שלו הטורקית, בין הרפובליקה הטורקית שלכאורה עוינת אותו כבר מאה שנה ולנסח את החוזה הזה מחדש באמצעים שוויוניים יותר אתה מוסלמי אני מוסלמי זה לא חשוב שאתה קורא לעצמך או שקוראים לך טורקי ולי קוראים כורדי שנינו יכולים להגיע לאיזשהו עמק שווה פוליטי אה, שהאיסלאם מחבר בינינו וזאת מגמה שהיא בעצמה חשובה מאוד אני איך הארמית קשורה לכורדים? סליחה? איך הארמית קשורה לכורדים? הארמית הארמית קשורה רק לסוג אחד של כורדים זה ממש הערת סוגריים עם שתי סוגריים אבל הארמית קשורה רק לסוג אחד מסוים של כורדים והם היהודים הכורדים רק היהודים הכורדים מדברים ארמית כל שאר הכורדים לא אשורים אשורים הם לא כורדים אשורים הם אשורים אמרתי לכורדים הסוג המסוים של הכורדים שמדבר ארמית או נאו ארמאיקה ארמית מודרנית הם יהודים כורדים זה הוא לא חום זה בעיה של המקרן הוא אדום זה הג'הפה המפלגה הקמליסטית בעצם ממשיכת דרכה הדור השלישי אם אתם רוצים של המפלגה הקמאליסטית אבל עליה אנחנו לא נדבר. אני רק רוצה משהו אחד לומר על החוזה הזה על החוזה הזה שבין הכורדים לבין המדינה הטורקית יש לי ארבע דקות? זה בדיוק מה שאני רוצה וצריך חוץ מהסיפור הדתי שמאפשר <laughs> היום סליחה שוב חוץ מהסיפור הדתי שמאפשר היום לכורדים לנסח מחדש את החוזה שלהם או לחלק מהכורדים אבל לחלק לא מבוטל מן הכורדים לנסח מחדש את החוזה שלהם מול המדינה הטורקית קרה משהו בשנים האחרונות שלא ניתן להתעלם ממנו שהוא משפיע על כל אחד מהחיתוכים האלה של הזהות כמעט שאני דיברתי עליהם קודם איך בוחנים, או מבחן על נייר הלקמוס של הכורדיות בטורקיה. הדבר הזה שאני מדבר עליו אני מניח שאולי עוד יוזכר אה, לאחר מכן, אולי גם אפשר להתייחס לזה בדיון, אני חושב שהוא אירוע שהוא לכאורה אירוע פרטי וקצת שולי, אבל מכיוון שהאיש הוא כל כך חשוב, יש לו משמעות אדירה על הזירה הכורדית בכלל וגם על הזירה הטורקית שמחוץ למעגלים הכורדים, ואני מדבר על איזשהו, אתם מכירים את עבדולאו ג'אלן נכון? מי שהקים את ה-PKK היה, עמד בראשו עד שנתפס בקניה בתשעים ותשע יש אומרים בשותפות ישראלית אבל זה נראה לי לא, לא אמיתי. עבדולאו ג'לאן יושב בכלא כבר עשרים שנה ואיפשהו במהלך השנים האחרונות, בעשור האחרון פחות או יותר, האיש עובר טרנספורמציה מאוד רצינית. הוא קורא כתבים של הוגה אנרכיסט יהודי אמריקאי ומאמץ מעין תפיסה או בעצם משנה, משדרג איך נגיד מנסח מחדש תפיסות ישנות שלו על פי הרוח של ההגות האנרכיסטית שלו והיום הוא בעצם אם מסתכלים בוחנים את אוג'לן של היום לאוג'לן שלפני עשרים שנה ערב תפיסתו וישיבתו או כניסתו לכלא אנחנו רואים בעצם שני אוג'לנים שונים לחלוטין אני לא אגיד מאה שמונים מעלות שונים זה מזה כי ההוא היה רדיקלי וזה רדיקלי אבל אה, יש ביניהם הרבה מן המשותף בין שתי הפרסונות האלה של אותו אדם אבל אני חושב שהשינוי שה הגדול של ארדואן הוא חלק מהסיבה וגם תוצאה של מה שקורה היום לכורדים ההשתלבות הזאת, הקורדיפיק... 아, הטורקיפיקציה הזאת של הכורדים בשנים האחרונות משפיעה עליו באופן טבעי ומאלצת אותו נאמר להתאים את התורות שלו למציאות טורקית כורדית בת ימינו אבל גם באמת התפיסות האידיאולוגיות החדשות האלה התוצאה של הסיפור To make a very long story short התוצאה של הסיפור הזה היא מצב שבו היום לטעמי להערכתי המאוד לא מבוססת אלא על הסקת מסקנות מאוד פרטית ועל מחשבה על הנושא הזה היום לו היה האדון עוד ג'לאן מחוץ לכלא לדעתי הוא היה מאוד מאוד רחוק מהתפיסות של ה-PKK שהפך עם השנים ובעיקר בשלוש ארבע שנים האחרונות עם הקטישה הטורקית החזקה שהייתה הלכה יד ביד עם המלחמה בסוריה והחזית הטורקית הכורדית בסוריה סליחה הפי -קיי -קיי שהלך והקצין על פי תורותיו של אוג'לאן הישן או שכלל אותן לפי צורכי העכשיו על פי התורות המוקדמות רחוק מאוד היום מהתורות החדשות של אוג'לאן והתורות החדשות של אוג'לאן באות לידי ביטוי באותה מפלגה סגולה שזכתה להצלחה מכובדת מאוד בבחירות בשנים האחרונות בטורקיה, ה-HDP, ה-HDP מיישמים הרבה יותר את מה שאוג'לן עצמו הגה, מה שאוג'לן עצמו קורא לו, וזאת השתלבות של הכורדים כאזרחים במסגרת, כאזרחים, כן? על, על בסיס אזרחות, בתוך המערכת הדמוקרטית, תהיה אשר תהיה, בטורקיה. כלומר לא מאבק בערים, לא מלחמת גרילה, לא פיגועים במרכזים של צבא, משטרה וכולי, במוסדות שלטון, משהו אחר, להפך, לא לפגוע אלא לקרסם מבפנים, אם אתם רוצים להיות פרובוקטיביים, או להשתלב ולשנות מבפנים, אם אתם רוצים להיות דמוקרטיים כמו בספר. עוד ג'לן אומר לכורדים היום, עזבו את ההרים, תלכו לפרלמנט. בפרלמנט יש לכם סיכוי הרבה יותר גדול לשנות, הרבה יותר גדול לא רק להזיז את השלטון, אלא גם לסחוף אחריכם אוכלוסיות טורקיות, לא כורדיות, טורקיות בטורקיה, לייצר את החיבורים שמעולם ה-PKK לא הצליח לחבר, להביא אליו טורקים, להביא אליו את אוכלוסיית הרוב, והדבר הזה מייצר מצד אחד שסע אצל הטורקים, מצד שני גם מביא להם הצלחות, אמרתי אצל הטורקים, סליחה, מייצר שסע אצל הכורדים, וגם מצד שני מביא להם הצלחות אלקטורליות. מאוד מאוד מרשימות שגם בעצמן נתפסות כפרובוקציה בטורקיה אני משווה את זה הרבה פעמים ואני משווה את זה גם על אוזניכם למצבם של הערבים בכנסת חברי כנסת ערבים ישראלים פלסטינים שנכנסים לכנסת לא משנה מה הם יגידו למפריע הם כבר פרובוקציה אותו דבר הכורדים בפרלמנט הטורקי בשנים האחרונות הכורדים שנכנסו על בסיס התפיסות החדשות האלה של הוג'לאן, ההדפה ואני מפשט את זה מאוד אבל אה, זה חשוב לומר את זה, נתפסים כפרובוקציה למפרע ואכן הם נעצרו מיד אחרי הבחירות, אה, מנהיגי המפלגה, פעילים בולטים במפלגה, הפרלמנטרים בולטים במפלגה, אבל אני חושב שהזירה הזאת שמתקבלת לנו עם ההדפה עם שני הראשים האלה, הוג'לאן על תפיסותיו הישנות שמתמצות, מתגלמות ב-PKK, הוג'לאן עם תפיסותיו החדשות של ההשתלבות מלמטה והכניסה מה גם דבר שגם מראה לנו ממחיש לנו את מה שהדבר הראשון שטענתי את הפיצול בין האזורים הכורדים דבר נוסף שאני מכניס פה כל הזירה הזאת מייצרת לנו זירה מאוד מורכבת של כורדיות הזירה הכורדית היא זירה משתנה כמו שאמרתי אני סוגר את זה בזה היא זירה מתעצבת כל הזמן היא זירה שבודקת ובוחנת ומתחככת כדי להתהוות היא מתהווה עם הזמן היא נבנית מחדש כל הזמן ואני חושב שהאתגרים שהיא ניצבת ביניהם שהיא ניצבת מולם סליחה רק גורמים לה להגביר את החיכוך על פי תורתו החדשה של אוג'לנד ורק לנסות עוד יותר לשנות מבפנים שוב בהפשטה אה, קשה מאוד שלי הם גורמים לעיקר המצביעים הכורדים לרצות לנסות היום לשנות מבפנים להשתלב לנסות למצוא את החיבורים ולא את הדרכים למלחמה ולכן הזירה הכורדית היום הופכת בעיניי גם אם מפוצלת מאי פעם גם פיצולים בין מדינות עליון וגם פיצולים בין כמה ראשים, או ג'לאן, החדש והישן, PKK, הדפה והאיסלאמיסטים למרות כל הפיצולים האלה היא הופכת להיות רלוונטית במיוחד, היא רלוונטית בכלל כסוגיה של כורדיסטן הגדולה אבל היא רלוונטית במיוחד בטורקיה כל שלושת הראשים האלה משחקים היום תפקיד מאוד מאוד חשוב אבל גם מבלבלים מאוד את, ה... את התפיסה הזאת של כורדים, מהו כורדי יש עוד כמה דברים שאפשר לומר אני אסיים פה אבל ברשותכם ונמשיך אם תרצו אחרי זה ברזני בעיראק אנחנו נדבר על זה אחרי זה אם תרצו בסדר? תודה סליחה? מרי בוקצ'ין, זה שמו היהודי הניו יורקי אנרכיסט תודה רבה עידן תשמרו את השאלות לסוף יהיה לנו זמן להפנות אותם לדוברים אז תודה רבה עידן על הרצאה מרתקת. אז הפאנל שלנו הוא באמת איזשהו פאנל מעט אקלקטי, יש לנו אספקטים שונים של המרחב המרתק הזה, ואנחנו עוברים עכשיו לדובר השני, פרופ... שומעים אותי ככה? אוקיי. פרופסור שלום צבר, פרופסור שלום צבר הוא חוקר פולקלור ואומנות יהודית, מרצה בתוכנית לפולקלור ותרבות עממית ובחוג לתולדות האומנות באוניברסיטה העברית תחומי העניין והמחקר שלו, אמנות, אמנות יהודית ואמנות עממית, תרבות חומרית, חפצים במחזור החיים ומעגל השנה, טקס ומנהג של קהילות ישראל באירופה ובארצות האסלאם, מגיה וכמיהות בתרבות היהודית, קשרי גומלין תרבותיים ואומנותיים בין קהילות ישראל ושכנותיהם בעולם הנוצרי והמוסלמי, הוא פרסם למעלה מ-200 מחקרים בתחומים האלה כמו כן הוא אספן של פריטי יודאיקה ישראלים הוא מרצה ומדריך סיורים לימודיים באתרים יהוד, יהודים באירופה, צפון אפריקה, הודו ומרכז אסיה אני מזמינה, מזמינה אל הבמה את פרופסור שלום צבר אוקיי ערב טוב אנחנו עוברים מתחום ההיסטוריה ופוליטיקה לדבר קצת על פולקלור ואומנות ואני קצת אספר לכם על מסורות שקשורות בעורפא ובערים השכנות גם באהבה של העבר היהודי והמוסלמי וגם באומנות שנוצרה בעקבות הסיפורים משם ביהדות ובאסלאם, כן? אני רוצה להתחיל בעצם העניין שלי התחיל בסיפור של אורפא לפני כמעט תשע עשרה שנה בזמנים טובים יותר בתולדות יחסי ישראל טורקיה אפשר לומר בשנת אלפיים משרד התרבות הטורקי יזם כנף שהתנהל בעיר אורפא הוזמנו נציגי הכנס הוקדש לאברהם כנביא שלוש הדתות המונותאיסטיות כמו שאתם רואים כאן סימבול אוף ביליף ובונד אוף יוניטי כן אברהם כמייצג כן, את זה והוזמנו נציגים משלוש הדתות והיינו כמה יהודים וחמישה ישראלים בכנס אחד מהם הייתי אני לשמחתי הרבה כי זה היה בחלום שלי להגיע למקום כזה והגעתי ובאמת הכנס היה מאוד מעניין ובעקבותיו נולדו כל מיני דברים שאני רוצה לספר לכם כאן היום אז זוהי העיר עורפה אנחנו רואים איך העיר נראית שימו לב לסמל העיר שאנחנו רואים אותו כאן בצד ימין אני רוצה שתשימו לב נראה אם זה עובד, או, כן, החץ שלי עובד תראו שימו לב שבסמל העיר יש דגים ועוד רגע נחזור לדגים האלה אוקיי זו העיר אורפה ש... כפי שבזמן שיהודים גרו שם נקרא עדיין אורפה וישנה שמה לאחרונה לשנלי אורפה, אורפה רבת התהילה בעקבות ההתנגדות של התושבים לכיבוש הצרפתי בזמן המנדט פחות או יותר מקביל למנדט שלנו כמובן כירושלמי שמגיע לאורפה בפעם הראשונה לא יכולתי שלא להיזכר במשהו שהוא קשור לילדות שלנו, למי שגדל בירושלים אפשר לכבוד את הטלפון <laughs> ובהמשך דרך אגב להרצאה הקודמת אני יכול להגיד שאנה כורדי אני בעצמי גם כורדי אולי לא ממוצא אורפלי אבל כורדי שעוד רגע תבינו מאיפה אז בכל אופן כשאבא שלי היה לוקח אותי לשוק בתור ילד למחנה יהודה תמיד היינו עוברים ליד הבתי כנסת הכורדים השונים ברחוב בצלאל אני מראה לכם כמובן את זה שהוא מוכר לכולם כאן בית הכנסת לעדת האורפלים שנבנה בשנת שלושים ושש על ידי שבתאי מוכתר כן ועבוד יוסף ו... או בית הכנסת של הג'רמוקלים כן כל אלה שמות שהיו לי בראש אבל לא ידעתי בדיוק מה זה ואיפה זה ואיפה המקומות האלה אני גם רוצה להזכיר לכם שירושלים של אותם שנים של ראשית המאה העשרים מלאה בכל מיני עדות ואחד המקומות הכי נחמדים לראות את סוגי העדות שגרו בירושלים והתהלכו ברחובותיה במחצית הראשונה של המאה העשרים עוד לפני הקמת המדינה זה הספר של שי עגנון אתמול שלשום שמתאר את מי הכלב בלק לא, לא פגש בחוב יפו שהחוב היה ריק וכשהוא יצא לחוב אותה שעה היה כל החוב ריק מישראל לא נראה לא אוכל ולא סוחר לא קונה ולא מוכר לא נושא כאחים ומוכר חרצנים ובין הכל הלא האלה אנחנו מגלים מי היו תושבי ירושלים שאפשר היה לפגוש אותם בחוב יפו ובחובות הראשיים לא מבשלי תבשילים ועושה מעדנים, לא מוזגי משקאות ולא עושה נפלאות, לא גבי צדקה וכולי וכולי. עכשיו נעבור לעדות וכאן יש לנו עניין מאוד גדול ומעניין לא אשכנזים ולא אפגנים, לא בבלים עיראקים ולא בוכרים, לא גרוזינים ולא דגסטנים, לא הרריים, אה, כן, אתתים, אה, כן, כן אה, מאזרבייג'ן, ולא חלבים ולא ספרדים ולא פרסים ולא קרימאים קרימצ'קאים ולא תימנים ואין צורך לומר מאותם שעדיין לא באו לכלל עדה הוא כאן מונה את אלה שהם רק בראשיתם בירושלים האורמיים, אורמיה כן, האורפלים, האיראנים, הארבלים, הרבלים, כן, האשורים, הג'רמוקלים, הדמסקאים, הזכויים, המשדים וכולי וכולי יש פה רשימה מלאה וגדולה של כולם והוא מסיים וכורדים ותרגום ואל מישהו שאל קודם התרגום וכמובן הכורדים בעצם כשמדברים לשון התרגום היא ארמית שעליה מישהו שאל קודם ואולי עוד נחזור לזה בהמשך אוקיי סליחה אה, אה, רק כדי שתראו קצת איך נראו האורפלים בירושלים באותם שנים כן יש לנו כמה תמונות בודדות של ראשית הקהילה האורפלית בירושלים שמתחילים להגיע במחצית השנייה של המאה התשע עשרה וזו אחת התמונות הראשונות שנלקחה על ידי אחד מנציגי כי"ח פה בירושלים <coughs> נחזור לאורפה עצמה אז העיר שוקקת חיים והיום עיר ענקית עם למעלה ממיליון תושבים עם שוק מאוד סוער הבזאר כן הרבה מי שאוהב מלאכת יד אתם יכולים למצוא שם הרבה מלאכות יד מאוד יפות פחחים וכולי כן קצת להביא לכם מניחוחות העיר הזאת כן בשנים שביקרנו בה בשנת אלפיים כן הנה זה מצחצח הנעליים המהודר שלנו כן עם השפם המובהק שלו ואנחנו עוברים עכשיו קצת לענייני הפולקלור של העיר ולמה שקשור למסורות שקשורות כמו שאמרתי קודם לאסלאם וליהדות אז המונומנט ששולט בקו הרקיע של העיר זה שני העמודים הגדולים האלה שני העמודים האלה שעומדים בראש מצודה עתיקה עמודים גבוהים מאוד בראשם כותרות קורינטיות ואלה העמודים לפי המסורת המקומית הם שרידים מכיסאו של המלך נמרוד המלך נמרוד חזרנו לספר בראשית שזה המקום שלכאורה קרה הסיפור של אברהם ואביב תרח ונמרוד עוד מבט משני העמודים האלה בתחתית העמודים האלה בעצם העיר עורפה בנויה העיר מתחילה להתפתח בתחתית הגבעה הזאת שבראשה שני העמודים בתחתית הגבעה הזאת בריכת מים שעוד רגע נראה אותה וממנה מתחילים להתפתח בתי העיר והשכונה. בתחתית הבקעה הזאת, בעצם בתחתית המצודה, נמצאת, נמצא המבנה הזה מעין מסגד קטן שנקרא מערת אברהם, אני רוצה להראות כאן מקרוב, לפי המסורת המקומית זו המערה, זה המקום שבו נולד אברהם אבינו כן בואו נראה את השלט שמראה מסביר את המקום כן בצורה כזאת this is the can't your prophet Abraham was born כן זה כל השפות ה... שאפשר שת... לצליינים שמגיעים לקרוא אותם ופשוט מאוד אין כניסה למי שלא מוסלמי אבל אפשר להגניב תמונות פה ושם אנחנו נראות את השלט בכניסה כאן או את הנשים המוסלמיות כאן שמתפללות בפנים מעל המקום שבו לכאורה נולד אברהם אז כמובן אנחנו כאן כבר מגיעים לשאלה וליד המה, המסגד הזה יש את הבריכה שהזכרתי בריכת מים גדולה ואנחנו כאן מגיעים מיד לשאלה מה הקשר של אברהם ולמקום אז הקשר הוא כמובן בצליל מיד מתחיל בזה אורפא או אור כמו אור בתורה אור כסדים אור כסדים אור כסדים זה המקום שבו לפי המסורת המקומית נולד אברהם והוא המקום שבו שלט נמרוד, עור כסדים, דהיינו האש של הכסדים של עובדי העבודה הזרה, הכלדאים, החלדאים או הכסדים בעברית שישבו שם באותו מקום והמסורת מתארת, אני אקרא לכם קצת אולי כמה שורות מילדי הרב של יוסף מיוחס, אגדות המוסלמיות של התורה, אולי נקרא אגד הפתיחה כי זה סיפור מאוד ארוך מסביר איך אברהם שעמד להיוולד במקום הזה מה היה הרקע ולמה זה קשור איך זה קשור עם נמרוד ואברהם חליל אללה בן עזר בן תרח הפסל שימו לב אביו של אברהם מכונה פסל ויהי עזר אביו של אברהם משנה למלך נמרוד מלך קוטה או מלך כסדים הוא נמרוד הרשע והכופר באללה כי מרוד מרד באללה ובגאוותו ורום ליבו קרא לכל עבודה ויאמר עליהם אלוהים אני ועבודת אלוהים תעבדוני ויהי היום ויחלום נמרות חלום רע ותפעם רוחו מאוד ויהי כאשר סיפר את חלומו לחכמים ויאמרו לו חכמיו זה פתרונו מה פתרון החלום נביא יקום בארץ בקרוב והוא יעביר את עבודת האלילים מעל פני אדמה וגם אותך בתוכם ויחרד למרוד חרדה גדולה עד מאוד וישבע להמית את כל הילודים הזכרים אשר יוולדו מאז בכל גבול מלכותו ויקרא לכל המילדות ויאמר עליהן בעלדכן את הנשים וריתם עמבנו והמיתן אותו כמובן הסיפור מיד מזכיר לנו סיפור אחר בתורה והגבלות הן כמובן מעניינות אבל לא ניכנס כרגע להגבלות האלה אלא באמת שהמקום שבו זה קורה איזה אה, בעיר אור שבה נולד אברהם ולפי המסורת לפי הסיפור הזה הוא ייוולד בעיר שכנה ויגיע וירד לאור העיר הזאת השכנה היא הרן שגם היא נמצאת לא רחוק עד היום מאור כמו שנראה עוד רגע בכל אופן אז מה זה הבריכה הזאת שאנחנו רואים שהיא היום מקום צליינות של עלייה לרגל של ממש מוסלמים רבים שמגיעים בימים שאני הייתי שם כל יום עמדנו וצילמנו וראינו את המוסלמים לנשים בעיקר מגיעות ולוקחות מים ושמות בקבוקים וכולי ומאכילים את הדגים שאנחנו רואים כאן וכולי וכולי. Uh, הבריכה הזאת שאתם רואים כאן ועוד רגע נחזור לדימוי הזה באמנות uh, נמרוד כל כך כעס על התינוק הזה שנולד והולך לכבוש אותו שהוא נלחם בו ורוצה להעלות אותו באש uh, ובונה מדורה מאוד מאוד ענקית ואז אנחנו נחזור לסיפור הזה בהמשך אבל אז מה איך אברהם ניצל uh, המקום של האש נהפך בזכות מלאך האלוהים לבריכת מים ואברהם במקום אש היה במים והכל היה גן פורח סביבו וכולי אז זוהי הבריכה שאנחנו רואים זוהי בריכת אברהם המקום שבו זה קרה ליד המערה שבה הוא נולד אוקיי okay. uh, הדגים שנמצאים בבריכה הזאת הם דגים שנחשבים דגים מביאי מזל טוב מביאי ישועה, מביאי מרפא, אסור להרוג אותם, מאכילים אותם, וכבר במאה הרביעית לספירה גריה, נוסעת מספרד שמגיעה לאדסה, כפי שנקרא אורפה בעת העתיקה, מעידה שאלה הדגים הכי שמנים שהיא ראתה אי פעם. אוקיי? <laughs> okay. ואנחנו יכולים לראות שהמסורות האלה די מתגלגלות בעולם היהודי, היהודים מכירים אותם, יש לנו עדויות כבר מי מהביניים, אבל אני אביא לכם רק שתי עדויות, אחת זה של השאלה כן הרב הגדול ישעיהו הלוי הורוביץ מפראג שמשתקע בארץ ישראל ומחבר ספר שני לוחות הברית מכאן שמו השאלה בראשי תיבות שני לוחות הברית ואנחנו רואים עמוד השער של המהדורה הראשונה של הספר שנתפסה באמסטרדם והוא מתאר הוא, בסיכומו של דבר הוא מתיישב בארץ ונקבר בטבריה שם הוא מת היה בצפת קצת בירושלים והוא מתאר באיגרת שהוא כתב לילדים שלו כשעוד נשארו בחו"ל כן הם לא עלו איתו לארץ הוא מתאר את המסע שלו לארץ ישראל שהיה מסע רגלי כן הוא עבר את כל טורקיה וסוריה וכולי עד שהוא יורד לארץ ודרך ארבעה ימים הוא אורקסדים הוא מתאר כאן את המסע שלו מעיר לעיר לא נקרא את כל הפירוט אבל אנחנו מתקרבים עכשיו לאור הוא קורא לעיר, אור, לא, לעיר אורפה אורקסדים מקום שהושלך אברהם אבינו והיה עומד על נזם זהב אי, לא סליחה והיה עומד על רגליו נעשה שתי מעיינות אלה שני המעיינות שתי הבריכות שאנחנו ראינו קודם ושם דגים מופלאים במראה כמו נזם זהב בחרטומיהם ואין רשות לשום אדם לנגוע בהם כי כן ציווה התוגר הסולטן מעולם לכבוד ולתפארת אברהם אבינו עליו השלום זה המסורת שהשאלה שומע כשהוא בעורפא אנחנו מדברים על המאה ה-17 ראשית המאה ה-17 ובוודאי המסורות האלה קיימות הרבה יותר מוקדם אבל זה מה שיהודי אורפה מספרים לו ובוודאי הוא מקבל את זה. נושא שקצת מפרט עוד יותר זה נושא המאוחר יותר כמובן אנחנו רואים פה את אפרים נוימרק עוד פעם יהודי אשכנזי שמגיע ממזרח אירופה לסייר בארצות שיש לנו מעט מאוד עדויות לגבי החיי היום יום בהם וכולי והוא מתאר באופן די מפורט את המסע שלו אתם רואים בסוריה כורדיסטן וכולי בואו נקרא את הקטע שהוא כותב על אורפה שמה מעיין מים המרהיב אין הרואה ועציו ישקע את כל העיר זה המים שראינו לפני רגע במקום מוצאו בית מסגז גדול לישמעאלים ולדברתם קום מקום כבשן האש אשר בו הושלך אברהם אבינו עליו השלום במעיין זה דגים רבים ומהם אשר העלו עשבים על גבם מרוב ימים כן <laughs> כי התושבים היהודים והישמעאלים לא יצודו מהם אך ישנם מן הנוצרים אשר יגורום במכמורותם בלילה עד לא תשורם עין, כן, הנוצרים הם היחידים שמרשים לעצמם היהודים והמוסלמים, פה חולקים אמונה משותפת שזה מאוד מעניין. גנות ופרדסים מרהיבי עין בסביבות העיר הזאת, אשר ישתו לרוויה מימי המעיין הזה, והיו עליהם רעננים מאחינו שמה כשלוש מאות החכם בשי להם האדון הרב החכם אהרון דיין מבני המשפחה המיוחסת אשר הזכרתי נכבד האיש הזה בעיני כל התושבים לדתיהם גם צירו לממשלת פרס מן הציבור לא ייהנה כי עשיר הוא כן צריך להגיד לכמה פוליטיקאים היום אני חושב שזה לא בטוח שזה יעבוד <laughs> עכשיו עדויות לגבי יישוב יהודי באזורים האלה כמובן שלנו כבר מתקופת התלמוד אבל עדויות של נושאים שמגיעים ומעידים למשל אחת העדויות המעניינות שמזכיר באמת את כל הערים במזרח טורקיה שכורדיסטן הטורקית שבהם גרים יהודים זה בנימין מתודלה כן? כבר במאה ה-12 מסתובב באזור הזה ומתאר כמה מקומות שבכולם הוא מעיד שיש קהילות ומשם שני ימים לחרן הקדומה ובא כמו עשרים יהודים ושם כנסת עזרא הכוונה בית כנסת עזרא כמו כן באותו מקום שהיה ביתו של תרח, כן, הוא מקבל את כל העדויות האלה, המסורות האלה שמסתובבות במקום, שהבית <coughs> של תרח נמצא, אביו של אברהם נמצא במקום הזה, וישמעאלים מכבדים אותו מקום ובאים שם להתפלל, כן, הוא כאילו אומר זה מסורת שלנו, אבל המוסלמים מכבדים את המסורת הזאת, ומשם מהלך שני ימים לרס אל עין, ומשם יוצא נער אל-כביר, הוא חבור כן תכף נחזור לנהר הזה והולך לארץ מדי ונופל בארגוזן ושם 200 יהודים ומשם בית ימים לעיר נציבין נציבין נוסיבין כן שמוזכרת בתלמוד <coughs> והיא גדולה בנחלי מים ובה כמו אלף יהודים כמו זה בערך בשפה של בנימין מתודלה ומשם שני ימים לג'זירה אבן עמאר היא בתוך נער חידקה לרגלי הרערערעת שימו לב כמה מסורות מקראיות מעורבות פה בכל מקום כן אה, מהלך ארבעה מילים למקום שחנתה שם תיבה של נוח וכולי וכולי זאת אומרת כל המסורות האלה משתלבות בתיאור גיאוגרפי של האדם של העולה רגל הזה או של שלו ושל אחרים ואם באמת נסתכל במפה וכולם מקומות שהם קרובים אחד לשני אה, ראינו קודם מפה אבל אני אברך לכם כאן כמה פרטים אז גזי <coughs> אנטק האנטבים כן הם מכאן מהעיר הזאת, סורוך, אורפה כאן, ברדין, כל אלה ערים שבו אנחנו מוכרים מתקופת התלמוד, מוסיבים שהזכרתי, נציבים, העיר זכו, דור, שם שם אלקוש, ציינו כאן לאלקוש, כאן למטה, ככה אני לכם כמה תמונות מהמקומות האלה, כאן זה חל כדי להתמצא, אנחנו נמצאים. זאת אומרת מפגש בעצם בין שלוש ארצות של היום, של טורקיה עיראק וסוריה כל האזור הזה יש לו מסורות משותפות מוסלמיות ויהודיות מענייני מקרא וכולי. <קל> למשל העיר חרן שנמצאת לא רחוק מאורפה ובה יש מקומות שמזוהים עד היום כגון הבאר של יעקב או הקבר של תרח כן או הבית של תרח המקום שבו הייתה החנות שלו ובו הוא בנה את הפסילים שלו כל אלה המדריכים המקומיים יראו לכם בהתלהבות רבה ואני אומר לכם כאן את העיר אלקוש שראינו לפני רגע במפה כדי שנראה עד כמה זה מזוהה עם דמויות מקראיות כן באלקוש מקום ש, ששלוש הדתות בעצם עלו אליו לרגל שבו נמצא קבר נחום אלקושי הנביא המקראי כן שבו היה מרכז גם תפילה יהודי עד לעלייה לארץ אתם רואים כאן את הכתובות בעברית שעדיין יש שם אתם יכולים כאן לקרוא את תאריך ויש כאן בבניין כנסת אדוננו נביא נחום על קושי כן הכתובת עדיין נמצאת שם ואני רוצה להראות לכם את העלייה לרגל האחרונה שהייתה של יהודים שם ממש לפני העלייה לארץ בשנת תש"ט ארבעים ותשע אתם רואים כמה המון יהודים ולא במקרה יהודים כורדים רבים נקראים על שם נחום בגלל נקרים נחום על שם הנביא אלקושי אל <coughs> גם כשנסתכל אפילו בפריטי יודאיקה שבאים מהמקומות האלה כגון אלה כתובות זאת שמשמאל היא מג'זירה ודייר בקיר הימנית בואו נראה איך מתוארת למשל העיר כאן שימו לב לכתובה מג'זירה שאנחנו רואים כאן פרט ממנה ברביעי בשבת שלושה ימים לחודש דבת שנת חמשת אלפים וכולי פה בעיר מה שמסומן בצהוב פה בעיר ג'זירה דייתווה על נהר חידקל אתם רואים על נהר חידקל זאת אומרת שם הנהר המקראי משמש בכל כתובה בכל גט שנעשה בעיר הזאת וליהודים המקומיים יש מסורות כאלה שהם לא יכולים לשנות איך לתאר את שם העיר בכתובות או בגיטין וזה מסורת של מאות שנים וכאילו זה המקום שבו הדברים האלה קרו או למשל אלה כתובות מהעיר זכו מהעיר הולדתי מהעיר של שראינו קודם במפה ושימו לב איך העיר זכו מתוארת בכתובות במטע זכו מסומן בצהוב יגן עליה אלוהים דעל נהר חבור יתווה ואני רוצה לראות לכם את הנהר חבור שאנחנו מזכירים אנחנו חוזרים לספר מלכים לפי יהודי זכו זה אכן מה שנזכר כאן בשנה התשיעית להושע על אחד מלך אשור את שומרון ויגל את ישראל אשורה ויושב אותם בחלך ובחבור נהר גוזן והרי מדי החבור שמוזכר כאן חוורה בשפה של אמא שלי כן הנהר חבור והנער שמוזכר כאן וכמובן הקשר המקראי הוא מאוד מאוד בולט עכשיו נעבור קצת לענייני אומנות שקשורים בדברים האלה בכמה זמן שעוד נותר לי אני רוצה לומר לכם כמה מסורות האלה שהן גם לא רק מהמקרא אלא מתפתחות במדרש ו מקבלות תעודה במסורת היהודית בארץ באירופה גם כן למשל בהגדה של פסח מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו ויש את הסיפור של אברהם אבינו ותרח כן עובדי עבודה זרה היו אבותינו ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, לעבודתו שנאמר ויאמר יהושע אל כל העם כה אמר אדוני אלוהי ישראל בעבר הנהר ישבו אבותיכם מעולם תרח אבי אברהם ואבי נחור ויעבדו אלוהים אחרים כן זה הסיפור שכולנו קוראים בהגדה כל שאנחנו מכירים ובהגדות של פסח eh, השונות מאירופה eh, שבהם אצלנו רואים תמונות <מדינות> עם דמויות אדם אנחנו למשל רואים כאן את, את, את המדרש הידוע והמפורסם שלכאורה מתרחש בעורפא אבל כמובן eh, יש מסורות שונות בכלל מתרחש אבל לא משנה אבל הסיפור מתקבל וידוע של אברהם שובר את הפסילים כן של אברהם המונותאיסט הראשון שובר את הפסילים שטרח אביו בונה למלך נמרוד כן שזה המסורת גם המוסלמית של לורפה כן מהגדה האחרת אתם רואים אותו נושא את אברהם שובר את הפסלים שאביו הפסל כפי שהוא מכונה במסורת המוסלמית בנה ואברהם כמובן ניסה אותם וראה שהם לא עובדים הם לא משרתים אותו כמו שהוא צריך והוא פונה לבורש, לבורא עולם כמובן הדבר הכי מפתיע שהיה לי בסיור הזה לפני תשע עשרה שנה זה המוזיאון הארכיאולוגי בעורפה אתם רואים את המוזיאון כאן ואתם רואים את הצלמיות האלה והאוצרת של המוזיאון בשיא הרצינות אמרה לנו שאלה הפסילים שאברהם שבר <laughs> מי שמאמין מאמין ומי שלא למה לא אוקיי עכשיו באגדות אחרות אנחנו רואים את המשך הסיפור המדרש הזה שקשור לאורפא, באיך הוא בא לידי ביטוי במסורת היהודית קודם כל, כן כמה זמן יש לי? שתי דקות אוקיי, אוקיי, המעבר של המעבר לנהר אתם רואים את אברהם חוצה את הנהר שזה בדרך מחרן לאורפא אנחנו רואים אותו לפעמים באגדות איטלקיות הוא חוצה אותו בגונדולה אוקיי <laughs> okay. ואז אברהם מושלך לכבשן האש, כבשן האש בעיר אור, כן, רוצה, ואז כמובן, אני אראה לכם אגדה אחרת כאן, אגדה ספרדית, אגדת ברצלונה, ואז אתם רואים את המלאכים, את אברהם בתוך האש, אלה הם המלאכים, אברהם פה בתוך האש, לימודי אבות האש, והוצאתיך מאור כשדים, זה אלוהים מוציא את אברהם מאור, מהאש של העבודה זרה, של הכשדים זה בעצם הפרשנות של הפסוק הזה בהגדות של פסח במדרש שאני אדלג כבר כאן על אלה ואפילו במיניאטורה ונוצר תחום כזה אפילו כנקמה בגויים לפעמים מוצג זה מחזור לייפציג מחזור מגרמניה מהמאה ה-14 אני לא חושב את ממנו כמובן המלך נמרוד יושב במשפט תרח מביא את הבן שלו להתלונן עליו ותרח זה אברהם לבוש ביודנות של זה של באש יהודי, הוא מבוש בכל פה ביהודים ואז המלך נמרוד מצווה להשליך את אברהם לאש אברהם הושלך לאש ויד אלוהים הושיע אותו אוקיי? אני לסיום רק אראה לכם אה, הדבר כן כמובן כמו שאמרתי וכנקמה בגויים כי בעצם מה שקורה בגרמניה באותם שנים במאות הקודמות ויהודים אכן מושלכים לאש כמו שאנחנו רואים בתמונות נוצריות, למשל במגפה השחורה, שיהודים הושלכו לאש, והאומנים בלי ספק רוצים לראות אומן יהודי, שאלוהים יבוא ויושיע אותם כמו שהוא הושיע את אברהם מאור כשדים, מהפגאנים, מהנוצרים בזמננו. ולסיום <coughs> <coughs> אולי, בשתי דקות, אני כבר גומר, באמת שהמסורת הזאת גם מתקבלת באסלאם, באומנות המוסלמית יושבת כאן רחל מילשנית, את צריכה לדבר על זה אולי יותר טוב ממני, אבל אני רק אראה לכם כמה תמונות איך הדבר הזה מתואר באומנות המוסלמית אולי על זה אני אדלג, איך בונים אה, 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 מדורה ענקית שאוספים עצים מכל מקום, חודש שלם אוספים עצים לבנות במדורה ענקית שאף אחד לא יכול להתקרב אליה, והאברהם מושלך לתוכם, כי לא כל כך מתקרב לאש, מתוך איזה בליסטרה כזאת, תמיד המתקן הזה של אברהם יושלך לתוכה, יושב פה בפנים במקום ירוק, האש כולה ענקית, שימו לב בגובה כמה בניינים, מסביבו משתוללת, כן, ואברהם יושב שם עם המלאך בשקט, רגוע, יש לו הילת אש מהראש, כן, הנה אתם יודעים, המתקן הזה של להשליך את אברהם לתוך האש, כן, <laughs> ובכל זאת הוא ניצל, ובסיכומו של דבר הוא יושב בגן פורח, כשמסביבו משתוללת האש, כן, אברהם ואני רוצה לכם שאפילו ספרי ילדים מודרניים, עד כמה הם, ילדים מוסלמים עד כמה הם מבליטים את הנושא הזה, the fire that saved, כן, the story of our prophet אברהים עם האש וכולי. אוקיי ורק לסיום אני רוצה לראות את התמונה הזאת, אחד המפגשים הכי מעניינים שהיו לי בעורפא זה היה עם שתי נזירות מהעיר אלקוש, שתי נזירות נוצריות, אשוריות, שהשפה היחידה שיכלתי לדבר איתם זה ארמית. פעם הראשונה שזה היה שימושי בשבילי בחיים. ואחרי שדיברנו כמובן שאלו כמה ילדים יש לך ודברים כאלה, כן. המילות הפרידה שלהם היו זיל בשלמה, לך בשלום, וזה מה שאני גם אומר לכם, זילו בשלמה תודה, תודה רבה. כמובן הייתי הרבה יותר צעיר ונראיתי יותר טוב אז אבל זה... תודה רבה פרופסור צבר על ההרצאה נפלאה מרתקת אם יש אחד הנושאים הנוספים שלוקים בחסר במחקר זה באמת יהדות דרום מזרח טורקיה אני רוצה להזמין את הדוברת השלישית שלנו בפאנל הנוכחי דויגו אטלס דויגו הגישה לאחרונה את עבודת המחקר שלה לדוקטורט באוניברסיטת תל, תל אביב ובבית ספר להיסטוריה עבודה שעסקה במיעוט היהודי הטורקי ובעיצוב זהותו בטורקיה, כן? במיעוט היהודי הטורקי בטורקיה, בעיצוב זהותו בין השנים 1948 עד 2002 היא בעלת תואר M.A בהיסטוריה של המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב שם, בתזה שלה, שם היא עסקה בעיצובה של הזהות הכורדית בטורקיה בתקופה של היוזמת, היוזמה הדמוקרטית בין השנים 2009-2014 בשנת 2016 היא זכתה בפרס דן דוד לחוקרים צעירים ויחד עם פרופסור אשר סאסר היא יצרה את הקורס האינטרנטי צמיחתו של המזרח התיכון המודרני שהפך בסופו של דבר לספר ב-2017 במחקר שלה היא מתמקדת במיעוטים בטורקיה ומבין המאמרים שפורסמו על ידה אני אזכיר אחד מהם Uh, the role of language in the evolution of Kurdish national identity in Turkey ב-2014 um, דויגו היא גם יוזמת של פרויקט תיעודי אודות היהודים של טראקיה והגולה או הגולים הכורדים באירופה בוון ליר היא משמשת עורכת המשנה של כתב העת ג'ורנל <עוד> of לבנטיין studies והיום בהרצאתה היא תדבר um, על האומנות הכורדית בטורקיה בין מלחמה ברגיעה. בבקשה אדוני. (מחיאות כפיים) מרהבא ראש גלדניז. היה הזמר המוביל בלהקת הרחוב הכורדית ששמה קומה סבירה. הלהקה שלו כמו רבות מסוגה הייתה מראה נפוץ במהלך שנות השלום והרגיעה אשר החלו עם יוזמת תהליך השלום ב-2009 עם הכורדים הידוע, הידוע בשם תהליך היוזמה הדמוקרטית. באמצעות שירים בכורדית שבגלוי התייחסו לכורדיסטן ולחופש ולעיתים תוך לבישי, לבישת פרטי לבוש בצבעים כורדיים מסורתיים צהוב, ירוק ואדום קומס הבירה גילמה את הנראות הגוברת של הזהות האתנית הכורדית בטורקיה. עם זאת מאז קריסת שיחות השלום בין הממשלה הטורקית לבין התנועה הפוליטית הכורדית בקיץ 2015 טורקיה נסחפה לתוך גל נוסף של אלימות והקולות של הכורדים בערים הראשיות של טורקיה נעלמו. אבל להיכן הם פנו? בשיא הלחימה בדרום מזרח טורקיה במרץ 2016, בעיני הזמר שלנו שראינו, עזב את הלארקה שלו והצטרף ליחידות להגנה האזרחית של הכורדים בעיר מגוריו נוסייבין שבעצם פרופסור צבר עכשיו התייחס נוסייבין שבמחוז מרדין במלחמתם כנגד הכוחות הצבאיים הטורקיים. הוא נימק את החלטתו באומרו שעם שבו של המלחמה באזור הוא הבין שהמוזיקה והאומנות איבדו את משמעותם. לקראת סוף מאי 2016 בן נתפס על ידי כוחות הביטחון הטורקיים במהלך פינוי נוסייבין ועד היום הוא יושב בכלא. סיפורו של בן-לי נקרא אה, לא רק כסיכום של עשר השנים האחרונות של היחסים הסוערים בין הטורקים עם הכורדים המאופיינים בגלים עוקבים של רגיעה ואלימות אלא גם מזכיר לנו את הערך העצום של המחקר של תוצרים אומנותיים ותרבותיים של החברה הכורדית. נקודת מבט כזו מאפשרת לנו להגיע להבנה קרובה יותר של החברה הכורדית. פירוש אירועי העבר וההווה וזיהוי וזיהו, אתרי הליבה של הזיכרון שמרכיב את הזהות הקולקטיבית ומעצב את גישתם הפוליטית של הכורבים היום בטורקיה. כחברה שבעצם נמצא, נמצא, נמצאת במרכזו של סכסוך המתמשך של יותר כמעט ארבעים שנה, האומנות הכורדית מאוד מאוד פוליטית. מאימוץ הסימבוליזם בהתייחסות לכורדיסטן בשיריהם הם בעצם בשירים שלהם הם אומרים ורד כי היה אסור להם להשתמש במילה כורדיסטן אז הם היו משתמשים בעצם סימבול של ורד כדי להתייחס לכורדיסטן. אז מאימוץ הסימבוליזם בהתייחסות לכורדיסטן בשיריהם ועד לסרטים והספרות שהם יוצרים בקשר לטראומות המשותפות ולבעיות העיקריות שנצפות בפני החברה הכורדית. האמניות הכורדיות הופכות לגלוי את מה שהמדינה ורוב החברה בטורקיה לא מזהים ולא רוצים לראות. בהרצאה שלי עכשיו אני אנסה לעקוב אחרי ההשפעה שהייתה ליוזמה לקידום פתרון הבעיה הכורדית שהובילה לשגשוג אומנותי בקרב המיעוט הכורדי והחידוש האחרון ב-2015 של סכסוך שהגביל באופן משמעותי את הגל הזה על התחום של אומנות הכורדית בטורקיה אז כפי שאתם יודעים לשאלה הכורדית בטורקיה יש היסטוריה מאוד ארוכה ושלב המאבק המזוין סיבך את המדינה מזה למעלה כמעט ארבעים שנה. הצעד המשמעותי ביותר כדי לסיים את הסכסוך ננקט ב-2009 על ידי מפלגת הצדק והפיתוח הכפ עם ההכרזה של היוזמה לפתרון הבעיה הכורדית למרות שהיוזמה הייתה ניסיון שלה אהכפה לרסן את הפופולריות של התנועה הפוליטית הקורדית שבעצם עידן דיבר עליהם HDP אם אתם זוכרים המפלגה הקורדית ארדואן בעצם ניסה לרסן את ההשפעה של המפלגה באזור אז בעצם הרעיון מאחורי היוזמה הייתה זה רק כדי לרסן את הפופולריות של התנועה הקורדית באזור אבל מה שזה עשה זה בעצם הוביל לשגשוג אומנותי וחופש אה, ביטוי באזור ולחופש היחסי הזה שבתוכו ההמוניות הכורדיות מצאו מקום לביטוי רחב יותר ולהפצה היו שורשים אה, בעשור שקדם ליוזמה לפתרון הבעיה הכורדית של ה-KP בעצם הניסיון של טורקיה להיות אה, חלק מה-European Union מהאיחוד האירופי אז ראשית אני רוצה לבחון את הסרטים שנעשו בתקופה של הרגיעה והשלום יחסית בתקופה אחרי 2009 ונבחר את הסרטים שנעשו על ידי יוצרי סרטים כורדים בתקופה הזאת ב-2009 ועד חידוש הסכסוך בקיץ 2015. ניתן לראות בקולנוע הכורדי במידה רבה כקולנוע פוליטי כאשר יוצרים רבים של סרטים כורדים מביעים הצהרות פוליטיות משמעותיות באמצעות סרטיהם. הקולנוע יכול להיות צורה חשובה של התנגדות תרבותית אמצעי לחפש לגיטימיות בזמנים של דיכוי או משבר. הסכסוך וההשפעותיו על חיי היום יום מוצאים ביטויים, מוצאים ביטויים בסרטים כורדים. בסרט שאתם רואים פה הבו טונברו שזה בעצם היו היה בעברית בסרט הזה יוצר הסרטים הכורדי הידוע כ-Als מספר את סיפורה של משפחה כורדית גדולה וענייה מהעיר בטמן שבמזרח טורקיה שנוסעת לאנקרה למצוא עבודה. כמיליון איש בטורקיה עובדים כידיים להשכרה בחקלאות, ניצול רחב של כוח עבודה זול. הם עובדים ללא ביטוח כלל וזוכים למשכורות נמוכות מאוד. רובם כורדים וחלק לא מבוטל מהם הם ילדים. זהו מאבק, זהו מאבק עם מאפיינים אתניים ברורים שנמשך עד היום. שבעצם כשאתם נוסעים ל, ל, לערים טורקיות כל העובדים בחקלאות הם בעצם באים ממזרח טורקיה. וסרטו של פיריט קרהן שזכה ב-2010 בפרס הסרט הקצר לפני השיטפון בעיריית הופנה מתמקד בבעיה הנמשכת של מוקשים ומוות ילדים. הסרט הוקדש לזכרם של כל הילדים קורבנות המלחמה, ובמיוחד ג'יילן אונקול, שהתמונה שלה אתם רואים על המסך, אה, שנהרגה מפגיעה של פגז מרגמה שנורה מבסיס צבאי סמוך בדייר בקיר ב-2009. סרטו של אה, ארסינס אה, צ'יליק מ-2012 צעצוע פליסטוק בכורדית מספר את סיפורם של שני ילדים בבית הסוהר בשינג בן ה-16 ורוניה בת ה-15 ומסיב את תשומת הלב שלנו לנושא שזכה לכינוי הילדים מידי האבנים שזה גם מוכר בקונטקסט הישראלי בני הנוער הכורדים החלו להיעצר באופן שגרתי במהלך הסכסוך הכורדי-טורקי בהפגנות כאשר חלק מהם יידו אבנים לעבר המשטרה ולכוחות הצבא לעתים בני 12 מיידי אבנים הורשעו כמבוגרים בגין תמיכה בטרור נושא נוסף בו עוסקים יוצרי סרטים כורדים בטורקיה הוא החוויות של המערכים הכורדים באזור הגבול או עם עיראק או עם סוריה שמסכנים את חייהם כדי להתפרנס הבמאי סינן יילדז בסרטו מ-2011 "קניה ליצ'ו שואב את ההשראה מהטבח ברובוסקי, בו נהרגו 34 מעברכים כורדים שזוהו בטעות כלוחמי הפיקקי על ידי כוחות הצבא הטורקיים ונהרגו באזור העיר שרנק. כפי שאמרות הדוגמאות הנ"ל, הקולנוע הכורדי עוסק בעיקר במציאות חיי היום יום של הכורדים ובמצב הפוליטי בטורקיה. במילותיו של הבמאי כאזם אורז לא ניתן לראות בו קולנוע כורדי בלתי תלוי בבעיה הכורדית. לאנשים כורדים שמנסים להתנגד להתפוללות ולהילחם עבור זכויות אדם בסיסיות כולל זכות לדבר את שפת האם שלהם הקולנוע משמש כאמצעי לייצוג עצמי וכדרך להביא להכרה פוליטית. הקלות היחסית בשימוש הכורדי בשימוש בכורדית כחלק מתהליך היוזמה הדמוקרטית הוביל גם לשגשוג בתוצ... בתוצרים בספרות. בתקופה הזו קלאסיקות כורדיות רבות תורגמו לטורקית והרבה ספרים מכורדית לטורקית שני... לשני הכיוונים. ההצעה לאור בשפה הכורדית התפתחה במהירות בעשר השנים האחרונות וספרות הכורדית המודרנית מצאה מרחב גדול יותר כדי להתפתח ולבסס את עצמה בתי הוצאה לאור כורדים כגון אבסטה רשמו שיאים חדשים להוצאה לאור בכורדית בתקופה הזאת אחרי 2009 הם היו מוציאים כמעט 100 ספרים בכורדית בשנה. באווירה יחסית חופשית יותר תקליטים פורצי דרך על ידי אומנים כורדים לא רק הפכו את המוזיקה הכורדית בטורקיה לפופולרית יותר אלא גם זכו להערצה בינלאומית. התקליט הבולט ביותר היה קצ'קורדן קורדיש גרל הזמר eh, מעץ איינור דואן שדרך אגב הופיע כמה פעמים בארץ אז אם אתם שומעים עוד פעם שהיא מגיעה אז תלכו לשמוע אותה עם mm הצעתו -hmm. ב2004 הוטל על האלבום אבל איסור על ידי בית המשפט בדיאר בקר באשמה שהוא מעודד בדלנות האיסור הוסר מאוחר יותר באותה שנה והופעת האורח של איינור ב-2005 בסרט טורקי פופולרי גיוניוליה רסאנד, אני מניחה שכולם אוהבים פה סרטים טורקיים, נכון? ציינה את הפעם הראשונה שבה שיר כורדי בוצע בסרט שצולם בטורקיה מיינד זה ב-2005 עם קהל חוצה גבולות אתניים, איינוז' העלתה את המוזיקה הכורדית על הבמה העולמית וזכתה להכרה בזכות הפיכת המוזיקה הכורדית המסורתית למודרנית יותר ויש עוד כמה אה, אה, זמרים כאלה, אם מישהו מעוניין אני אשמח אה, לתת לכם את השמות. ההתפתחות אה, דומה נרשמה גם לגבי המוזיקה בשפה הזזקית שעידן אה, התייחס בקצרה בהרצאה שלו אה, שזה באזור דרסים הזזקים בניגוד לשנות, לשנות התשעים כאשר דיבור והופעה בכורדית נחשבו כמעשה טרור היה אסור להופיע ולשיר בכורדית בשנות התשעים בעצם שיא של המלחמה בין הכורדים לטורקים תעשיית המוזיקה הכורדית פרחה בתקופה אחרי 2009 בתהליך, בתקופה של תהליך היוזמה הדמוקרטית ובעצם תרמה לנרמול השימוש בכורדית במרחב הציבורית, אז לכן למשל יש לנו אה, להקות כמו של בן לי שיכלה להופיע באמצע איסטנבול בכורדית. אז היה איזה נורמליזציה בשימוש הכורדית. בתקופה שתהליך היוזמה הדמוקרטית נמשך העובדה אה, שאישומי טרור המשיכו להיות מובאים כנגד אומד, אומד, אומנים כורדים העידה על המחויבות החלקית בלבד של הממשלה הטורקית להעניק חופש ביטוי מלא. באחד המקרים בעיניי האירוניים ביותר הזמרת הכורדית רוז'דה שהייתה אחת מ-160 האומנים שהוזמנו לפגישה עם ראש הממשלה דאז רג'פטייב ארדואן כדי לדון ביוזמה של מפלגתו לקידום פתרון לבעיה היא בעצם נעצרה לפני הפגישה <laughs> בגלל, ש... בגלל איזה בגלל שחשבו שהיא תומכת בטרור בעצם. במקרה נוסף שלושה עשרה אומנים כורדים שהיו פעילים בקבוצות תיאטרון ומוזיקה בעיר בטמן שזה גם במזרח טורקיה נאסר עליהם להופיע במשך חמש שנים וכן נגזרו עליהם עשרה חודשי מאסר. אז זה גם קרה בתקופה של רגיעה ושלום אז אתם רואים שיש פה מצד אחד הם רוצים קצת לתת חופש ביטוי אבל מצד שני הם עדיין אה, מושכים אותם חזרה. מבט בוחן של זירת התרחשות של האומנות הכורדית אה, מגלה לא רק רמזים באשר אה, למגבלות לגישת הממשלה הטורקית לשאלה הכורדית ומה העתיד של השאלה הכורדית בטורקיה אלא גם מידע לגבי מידת ההזדהות ויחסי הגומלין עם חלקים אחרים של כורדיסטן. דוגמה אחת בנושא ניתן למצוא בהחלטה לדחות את הביאנלה השלישית במרדין ב-2014 בגלל האירועים בקובאנה כפי שאתם יודעים באותו זמן קובאנה הייתה תחת, תחת התקפה של דאעש אז האומנים הכורדים במרדין הם קיבלו את ההחלטה לדחות את הביאנל כדי לתמוך כורדים של uh, קובאנה. דוגמה מהעת האחרונה ניתן למצוא בהשפעה שהייתה למהפכת רוז'בה שבסוריה על הכורדים בטורקיה. בדצמבר בדצ 2015 מרכז התרבות מיתני שבמחוז נוסייבין, <laughs> עוד פעם, <laughs> הודיע על החלטתו להקים קהילות תרבות ברחבי המחוז. והרעיון, מאיפה הרעיון הגיע? מרוז'בה בעצם, שזה בסוריה ומהקבוצה קבוצה של uh, יוצרי סרטים סוריים אז באותה תקופה אנחנו רואים uh, את הטראפיק הזה בין טורקיה לסוריה כי רוז'בה הייתה, uh, הכורדים בטורקיה מאוד התלהבו מהפרויקט והמאבק של הכורדים בסוריה והם קיבלו הרבה השראה ממה שקורה מבחינת התרבות והאומנות בסוריה אבל תהליך השלום הגיע לקיצו בסוף הקיץ של 2015 וחידוש הסכסוך פגע קשות בעזרת האומנות הכורדית. המצב אף החמיר אחרי ניסיון ההפיכה ב-15 ביולי והכרזת מצב החירום במדינה. כמעט כל העמותות והארגונים הכורדיים שהיו פעילים בתחומי אומנות והתרבות נסגרו על ידי צווים ממשלתיים שטענו לקשרים עם ארגוני הטרור הרשימה כללה, כללה ארגוני אומנות ותרבות רבים באיסטנבול, איזמיר, דיארבקר, מרדין וכל הערים בעצם כורדיות. הבולטים מכולם הם המכון הכורדי באיסטנבול, אחד הארגונים הישנים ביותר בטורקיה, שעסק במחקר של השפה הכורדית והתרבות והספרות וכן ארגון הסופרים הכורדים כמו גם תיאטרון שהעלה מחזות בכורדית זה, זה משנת 2002 וארגונים נוספים. נאמני הממשלה מונו לכהן בעיריות כורדיות והם פירקו קבוצות תיאטרון כורדיות, פיצרו שחקנים וביטלו פסטיבלים ומחוזות של תיאטרון. באופן שהזכיר את האווירה הפוליטית של אה, שנות התשעים, מוזיקה כורדית החלה להיראות כמעשה טרור כשאכלו דיווחים לפיהם עובדים כורדים, עובדים כורדים בערים אה, הגדולות למשל באיזמר או באיסטנבול, שהאזינו תוך כדי שהם עבדו, שהאזינו למוזיקה כורדית והם הותקפו בגלל שלא רצו שידברו או ישמעו כורדית. באווירה פוליטית תאונה זו המחסן של בית ההוצאה לאור אבסטה, אם אתם זוכרים שהתייחסתי אליו קודם, בדיאר בקר, הוא עלה באש. לסיכום התמונה העגומה המצטיירת של מצב האומניות הכורדיות כיום היא השתקפות מלאה של המצב הפוליטי העכשווי בטורקיה. במדינה שבה חופש הביטוי מוגבל אומנים כורדים בכל השטחים אה, מתעמתים עם השאלה כיצד להגיב למצב הנוכחי. הדרך האפשרית היחידה עבור האומנים הכורדים לעסוק באומנות מבלי להיות חשוף לתביעות היא להשאיר את הזהות האתנית שלהם. תודה רבה תודה רבה לשלושת הדוברים המדהימים שלנו, אני חושבת שלמדנו המון מאספקטים שונים על המרחב הכורדי, בבקשה. Uh, רציתי להגיד, אני התארחתי בבית שאן אצל הכורדים היהודים, הם עשו הצגה וסיפרו על כל תולדות היהודים בקורדיסטן, והם אמרו שאחת הסיבות שקורדיסטן uh, לא קיבלה מדינה משום שכשהיה הסכם סייס פיקו ונתנו לכל מדינה מקום פשוט הכורדים לא הספיקו להגיע לוועידה הזאת כי הם מכרו את הרכבת אני לא יודעת אם זה היה צחוק או שזה באמת למי את רוצה להפנות את השאלה? מי שיכול לענות לי אני לא יודעת אבל זה באמת ככה הוא סיפר אני לא יודעת זאת עובדה זאת ממש אקסיומה זה אי אפשר להתווכח עם זה Uh, טוב סייקס פיקו לא שווה כלום סייקס פיקו הוא לא הזמן הוא לא ההסכם שבו חילקו את המרחב uh, אני מסכים עם הסאבטקסט של הבדיחה הזאת שהכורדים כשחילקו את המרחב סייקס פיקו היה באמצע מלחמת העולם הראשונה ב-1916 המרחב הזה חולק אחרי מלחמת העולם הראשונה uh, בשנות ה-20 המוקדמות 2021 כל הוועידות הגדולות של אחרי המלחמה ושם בניגוד לקבוצות המנצחות לבריטים לצרפתים, מידה מסוימת לאיטלקים, לכורדים לא היה ייצוג, הם היו מיוצגים במקרה הטוב by proxy, על ידי, בטוב ליבם של, בטוב ליבן של אחת המעצמות. זה לא ייצוג מאוד אפקטיבי ולא היה להם באמת, זה לא קשור לרכבת. <laughs> תחשבי <laughs> שהפתיחה שלהם אומרת שהם פספסו את הרכבת, המציאות היא שבכלל לא הייתה רכבת. לא הייתה רכבת מכורדיסטן לסבר ולוזאן, שם נקבע, נקבעו הדברים. שם חולק האזור הזה ולא רק הם אגב היו כאלה שקיבלו ובסוף בוטלה להם המדינה גם הכורדים במידה מסוימת בלוזאן הובטחה להם איזושהי מדינונות שירדה מן הפרק האשורים קיבלו איזה נתח הארמנים קיבלו מדינה ארמנית באזור בסדר. שהיום אפשר לקרוא. לקרוא לו כורדיסטן הטורקית הרבה דברים השתנו אבל זה, זה טוב לבדיחות אני חושב <laughs> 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 קח את המיקרופון בבקשה <laughs> השאלה לעידן כשאתה הצגת את הריכוזים <laughs> ה את הריכוזים הכורדים בטורקיה אני ספרתי את העיגולים פחות או יותר וראיתי שכמעט שרוב הכורדים בכורדיסטן נמצאים בטורקיה דווקא לא במקומות אחרים אני ספרתי לפחות עשרים עיגולים כלומר עשרים מיליון ככה אפשר זאת אומרת לפתוח את זה אולי? את ה... זאת אומרת שהם מהווים ש... אני תכף אגיד מספרים זאת אומרת שהם מהווים אולי עשרים עשרים וחמישה אחוז מכל תושבי טורקיה. איך זה שהייצוג שלהם הוא רק עשרה אחוזים? האם הם לא מצביעים? או ששיטת הבחירות בטורקיה היא אזורית שבמקומות שאין רוב כורדי אז יכול להיות כמובן שהקולות שלהם לא באים לידי ביטוי. אז התשובה היא גם וגם וגם ועוד. א', כמו שאמרתי, יש גם בעיה של הצבעה אצל הכורדים בטורקיה. האמת שזה לא נכון. באזור הכורדים הם מצביעים בדרך כלל, למשל, מחוזות כמו מאדים, אחוז ההצבעה זה כמעט 90% ביותר. לא, לא, אני רוצה, אני לא מסתייג מזה שיש מחוזות שהצביעו בהם הרבה. יש בעיה בעיקר במחוזות הרריים, שבהם האק"פ טרח להרחיק את הקלפיות ממקומות מיישובים קטנים יחסית ובעצם כמעט איפס את ההצבעה במקומות שאינם ערים שהיה גישה נוחה לקלפיות יש כל מיני בעיות שהיו בהצבעה חלק גדול מהכורדים, האוכלוסייה הכורדית יותר מהאוכלוסייה הטורקית היא אוכלוסייה צעירה שעוד לא מגיעה לגיל הצבעה גם זה... גם האוכלוסייה בכלל האוכלוסייה של כל המרחב שלנו היא יחסית okay. מאוד צעירה אבל האוכלוסייה הכורדית באופן יחסי לטורקים היא צעירה יותר יש שם כל מיני בעיות של הצבעה אבל זו לא הבעיה היחידה הבעיה שלא של כל כורדי כמו שאמרתי הולך למפלגה כורדית יש לא מעט קולות שהלכו לג'הפל המפלגה הקמאליסטית ויש עוד יותר קולות שהלכו לאקפל המפלגה של ארדואן קולות של איסלאמיסטים אנשים שהזיהוי המרכזי שלהם אולי את עצמם הוא כאיסלאמיסטים ולא ככורדים אבל שיטת הבחירות בטורקיה היא יחסית או אזורית היא אזורית שיטת... אזורית זה מסביר זה כלומר זה גם אם מסביר אם האוכלוסייה המפוזרת הכורדית ברור שלא לא נמצאים נמצאים באזורים שהרוב הוא טורקי אז הקולות שלהם לא באים ביטוי בזה, ברור. זה הסבר נוסף, אני מסכים, זה הסבר נוסף אבל שוב באזורים הכורדים אפילו באזורים הכורדים לא כל המצביעים הכורדים קולם היה אפקטיבי. כן, אבל זה מספיק שהרוב, זה הקולות. נכון. זה הספירה בטורקיה בדרך כלל די אמינה. השלטון לא מתערב. לא, זה עומד... הוא גם מתערב סימן שאלה מאוד מאוד גדול בעניין הזה. עכשיו יש לונות, סליחה, כן. יש לונות אותו בחירות בטורקיה ויש הרבה NGOS uh, שמנסים בעצם לגייס uh, אזרחים, לעשות ממש גארדינג, לחכות עד שסופרים ומישהו בודק שהם סופרים נכון וזה עניין מאוד מאוד נפוץ במיוחד באזורים uh, יותר חילוניים כי אנשים כבר לא מאמינים שזה אמין אבל אני רוצה לומר משהו גם לגבי אמינות אנשים לא מאמינים זה, זה דבר חשוב כלומר תחושה של אנשים האמון בדמוקרטיה הוא חלק גדול מאפקטיביות של דמוקרטיה זה, זה חשוב לומר את זה זה שאנשים לא מאמינים ברוב המקרים באופן יחסי שוב אי סדרים בבחירות יש בכל מדינות המרחב הזה לרבות טורקיה ולפעמים אי סדרים דרמטיים אבל בשום מקום לא דובר, כמובן היו טענות זיופים, על זיופים, על אי ספירה של קולות וכולי, אבל זה לא היה במספרים, בטח שאני משווה את זה למדינות שכנות, שבהן האי סדרים הם הרבה יותר גדולים, לא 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 בהכרח לא, לא, הקצור. אני הייתי אומרת כבר בבחירות, האחר... זה כבר לא המצב, אתה צודק שזה, אנשים האמינו שזה מאוד אמין וזה עובד מאוד טוב כל, כל השיטה, אבל ב-local collections האחרונים, היה מאבק מאוד מאוד חריף באנקרה דווקא ואנשים אומרים שבעצם המועמד של CHP, hp, ניצח אבל עשו כל מיני כן ומצאו הרבה קולות למשל בשירותים בבתי ספר ש אז אומרים שזה כבר לא עובד כמו שצריך לעבוד זה היה גם יש כן, אוקיי שאלה נוספת כן בבקשה אתם רוצים להביא, איפה המיקרופון? מיקרופון. אתה יכול בלי מיקרופון, אוקיי. אני יצאתי די מבולבן מהמצאה. מאיזה? משלושתם, כן. מה שנפל נפל. על מעמד שיש בין הכורדים לטורקים וגם המרצה האחרונה דיברה על זה. לעומת זה המרצה עידן אמר שבעצם אין בעיה כורדית הכורדים אני יודע באיראן רוצים להישאר איראנים. לא חולקים עליך גם אני נשבע שלא אמרתי את זה. רוצים להישאר עיראקים זאת אומרת אתה הבנת שאין בעיה. סיפור שלך. אין אני נותנת לך בהחלטה. והכורדים בטורקיה זה בכלל סיפור אחר הם רוצים להיות איסלאמים ומה שמעניין אותם זה להיות איסלאמים המנהיג שלהם שיושב כבר הרבה שנים עשרים שנה בבית סוהר מה שהוא מתעניין זה היום בכתבים אנרכיסטים של אמריקאי ובעצם אין סיפור כורדי ואני חשבתי באמת לתומי שיש איזשהו סיפור כזה לא... שהכורדים רוצים להיות כורדים הם רוצים לא, אולי להיות לא אפילו מדינה שלהם ולפי הדברים של עידן הבנתי אין דבר כזה ומה שמעניין אותם זה להשתלב בטורקיה okay. ורציתי באמת לשאול בעניין של השילוב א' לקבל תשובה לשאלה הראשונה אוקיי ולגבי הדבר השני איזה מין שילוב זה הבנתי שמבחינה פוליטית לא הולך להם זורקים אותה משם רציתי לדעת אם יש להם שילוב באקדמיה אם יש הם מתגייסים לצבא הטורקי ומה הסיפור? יש סיפור כורדי או אין? קודם כל אם לא היה סיפור לא היינו מקצים לזה פאנל שלם נכון בסדר בסדר. אוקיי הנקודה הובהרה תודה רבה תודה רבה לך על ה... תודה רבה. היה לי פעם חלום שבו אני הולך שאני אומר בו את המשפט שאני הולך להגיד עכשיו דבריי הוצאו מהקשרה אני רוצה אבל להסביר אם דבריי הוצאו מהקשרם כנראה שההקשר לא היה ברור או דברים לא היו ברורים או שניהם לא היו ברורים אז אני, אני באמת רוצה להבהיר וממש בשני משפטים כי, כי, כי יש עוד שאלות. נתחיל מהסוף בשור, בשורה אחת השורה התחתונה יש בעיה כורדית. לבעיה הכורדית הזאת יש הרבה אנשים שנותנים הרבה פתרונות. אוג'לאן שלפני הכלא שלא כמו אוג'לאן שאחרי הכלא נתן שתי, שתי שיטות שונות להתמודד באיך הוא רואה בנקודת הזמן המסוימת הזאת או הקודמת את הבעיה הכורדית. לאסלאמיסטים יש דרכים אחרות לפתור את הבעיה הכורדית. חלק מהזמן זה להגיד אין בעיה כורדית. כי אין כורדים וערבים וטורקים ופרסים. יש מוסלמים. אנחנו נמדדים ברמת האדיקות לא בדגל שאנחנו מנפנפים. זה התפיסה לפי התפיסה האסלאמיסטית. יש כל מיני פתרונות. ההתמודדות ביומיום בין אם בפרלמנט בין אם בלחימה בלחימת גרילה בהרים בין אם בהליכה למסגד כל אחד יש לו את הפתרון שלו לומר שמתוך זה מתוך ה... אני, אני בכוונה רציתי לבלבל אתכם ולהגיד יש הרבה פתרונות יש הרבה דרכים למשהו להתמודד עם הבעיה המסוימת הזאת של הכורדים והיא בעיה כל כורדי מרגיש אותה כל אדם שגר בדיארבקיר בין אם הוא אנרכיסט <אנרכ> על האוג'לן החדש בין אם הוא תומך bkk על האוג'לן הישן ובין אם הוא איסלאמיסט מצביע אכפ או בכלל תומך ג'הפה או תומך מפלגות אחרות או כל דבר אחר מכל זרם הוא, הוא מרגיש את זה באופן מאוד מוחשי נופלים לפעמים בשנים האחרונות טילים של צבא טורקיה בעיר שלו אי אפשר להתעלם מזה אבל יש לזה הרבה פתרונות הרבה דרכים ומכיוון שמאה שנה לאחר פיצול האזור בהמשך לתשובה הקודמת <coughs> הבעיה הכורדית הגדולה, כמו החלום הכורדי הגדול, נחלקה לכמה בעיות כורדיות משניות, לכן גם הפתרונות נמצאים בתוך כל מרחב כזה, בין המרחבים שנחתכו. הפתרון לבעיה הכורדית, הבעיה הכורדית, בעיראק, הוא לא כמו הפתרונות שמציעים כורדים בטורקיה, אלא הבעיה הכורדית בטורקיה. ויש הרבה ניואנסים, שוב, הזמן קצר והמלל ארוך. אבל אני חושב שלהגיד שאמרתי אני שאין בעיה כורדית זה, <lawsuitroyable> זה, זה מעט okay. מרחיק, לא, <soup> אני לא רוצה להתכונן יותר מדי, אבל... תודה. שאלה אחרונה אנחנו ניקח, אנחנו צריכים לסיים. בבקשה, אשר. תודה רבה לך. אז אני חוזר לשאלה ששאלתי קודם, מה המקום של הברזנים היום? האם זה האם זה התאדה או יש משהו בזה עדיין? שוב עליי, אני מרגיש לא נעים. זה ערב המיקרופונים עשיתי פה. ברזני, אנחנו מדברים על הכורדים אבל שוב התחלתי מזה שמאה שנה עברו תחילת תחילת ההרצאה שלי שמאה שנה עברו על חלוקת האזור ועל חלוקת הסוגיה הכורדית לסוגיות משנה את הטריטוריה הכורדית חולקה לטריטוריות משנה אה, אולי היום נראה יותר מתמיד שבאופן בלתי הפיך הברזנים הם מהווים חלק אחד מתוך כמה חלקים ששולטים בחלק אחד של כורדיסטן אה, ושוב אני חושב, אני רוצה רגע להפנות לדברים שאמרה דויגו בהרצאה שלה, שמתם לב לגבי הטורקים, אני לא רוצה, אפשר לדבר המון על הברזנים, אין להם נגיעה כל כך גדולה לטורקיה, אבל משהו מעניין לגבי כורדים בטורקיה שהוא רלוונטי לעניין של הברזנים, אם שמתם לב לדוגמאות שדויגו הביאה לגבי, נאמר, סולידריות חוצת גבולות לאומיים, כלומר סולידריות בין חלקים שונים של כורדיסטן, בין כורדיסטן טורקית לחלקים אחרים שמתם לב ששתי הדוגמאות היו לכורדיסטן הסורית וזה לא מפתיע כי כורדיסטן הסורית היא במידה רבה מדינונת אחות של כורדיסטן הטורקית אם אתם רוצים לפחות של הפלג שתומך פי.ק.ק. הפי.ד.א ששולט בכורדיסטן הסורית הוא גם שותף של הפי.ק.ק. אך אידיאולוגיה של הפי.ק.ק. כורדיסטן העיראקית לפחות החלק של הברזנים עוין למדי את ה-PKK, למרות שלפעמים הוא מארח אותם ונותן להם מחסה הרבה פעמים הוא עוין אותם עד כדי איבה אמיתית כמו שהיה למשל בסיפור של סינג'רבה בעיראק, כניסה של PKK וכוחות כורדים מסוריה שכמעט הביאה למלחמה בין הברזנים לבינם הברזנים משחקים תפקיד אבל לפחות לגבי חיי היום יום תרבות זהות ברוב המקרים של הכורדים בטורקיה התפקיד שלו הוא משני עד לא קיים לחלוטין יש איזה השפעה כי כל הכורדים באזור האם הם בטורקיה או בעיראק הם יודעים מה קורה במדינה השנייה אז למשל בטורקיה אני מכירה מהחברים שלי ההשפעה של ברזני כי הוא היה הוא בן אדם האבא. מאוד האבא אבא. כן, מסוד ברזני לא האבא של האבא כן. מוסטפה. מול המוסטפה. מול המוס... לא מוס... אני מדברת על מסוד פרזני אבל... כי אני נולדת ב 82 אז אני מדברת על התקופה הזאת אז יש לי חברים כורדים למשל ואחד מהם סיפר לי שכל ילד הכורדים בעצם יש להם שמות כורדים נכון אבל רוב הם כותבים עם w למשל או x שלא קיים בטורקית אז אסור לפי החוק לרשום אותם ב-ID נכון? Mm -hmm. אז כל ילד כורדי שמתחיל בית ספר ושם גם הם שומעים פעם ראשונה טורקית ופתאום מתחילים ללמד אותם בטורקית אז חבר שלי קוראים לו וולאט שזה בעצם מולדת בכורדית אז המורה שואל אז מסות נמצא? אז הוא לא עונה מסות נמצא אז טוב הוא לא הגיע היום כמה ימים ככה ואחרי זה החבר שלי מבין שבעצם מסות זה הוא אז הוא הולך לאבא שלו והוא אומר אבא קוראים לי מסות למה זה אז הוא אומר אה כן כי הלכתי לרשום אז אי אפשר היה וולט אז כתבתי מסות אחרי ברזני בר אחרי מסות ברזני כן אז זה קטע כזה של ההשפעה של הברזני <laughs> טוב אנחנו נאלצים לסיים מה שרק אומר לנו שאנחנו יכולים לעשות סדרה שלמה על הנושא הזה <coughs> אני מודה לכולכם לכל הדוברים הנפלאים שהיו איתנו ולכל הקהל הנפלא שהיה איתנו